הלו ארתי, הכרתי! חדש באפליקציית מאקו, מאקו פולו. פשוט בוחרים את הנושאים שהכי מעניינים אתכם, למשל עיצוב הבית, בעלי חיים וריקוד, ומתחילים לקבל עדכונים, ישירות לטלפון. יסו ארתי! כל אחד ומה שמעניין אותו. מאקו פולו, מורידים את אפליקציית מאקו, בוחרים את הנושאים שמעניינים אתכם, ומתחילים לקבל עדכונים. אז למה אתם מחכים? תורידו עכשיו.